לא ניתן לפרוגרס הרדיקלי להפוך את המדינה הזאת למדינת כל אזרחיה. אנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית, שוות זכויות לאזרחיה, ומוטב ידע האויב שאנחנו לא מתייחסים אליו בכפפות של משי ובדין הבינלאומי כמו שהרצי הלוי הרמטכ"ל מאוד רוצה. אנחנו גם לא נעמוד מנגד כשהרמטכ"ל בוחר לבוא חשבון עם מי שהגיע בשביל לאוקטובר לקיבוצים. אנחנו דווקא מאוד רוצים לדעת איפה היה, אנחנו מאוד רוצים לדעת איפה היה הרמטכ"ל, ואיפה היה ראש אמ"ן, ואיפה ראש המוסד, ואיפה השב"כ, ואיפה אצולת הטיס ששמונה שעות לא על המטוס להעביר. איפה כתבי אישום לכל האנשים האלה? איפה? אני רוצה להעביר לכם שכל מי שנמצא פה יודע בדיוק למה הוא כאן. אנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו עושים פה. אנחנו מונעים מעצר שווא מבזה חרפתי של לוחמים. אז אומרים לי, תקשיבו טוב. בושה! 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 אומרים לנו, תקשיבו טוב להנדסת התודעה, אפילו מבית היוצר שלנו, כי אומרים לנו שעצרו את הלוחמים שלנו כי הם ביצעו עבירות במחבלי נוח'בה. רציתי להגיד לפצרית שמי שאנס את הבנות שלי ואת הבנים שלי ומי שרצח את התינוקות שלי ואת בני העם שלי הוא שקרן בעיניי, ואני לא מאמינה למילה שיוצאת לו מהפה, ואני בטח ובטח לא עוצרת על יסוד השקרנים האלה. בדיוק. הרשעים האלה, את החיילים שלנו. המחבלים שהעם השפוי רואה בהם בני מוות! בני מוות! קודם כל בשם כל מי שהגיע לכאן בחום הזה, שידעו הלוחמים שלנו, אנחנו איתם! אם אנחנו צריכים לבחור, אם אנחנו צריכים לבחור בין מחבל לחייל, אנחנו לא מאסיסים, אנחנו בוחרים בחייל. אם אנחנו צריכים לבחור בלוחם על פני מחבל, אנחנו לא מאסיסים, אנחנו יודעים בדיוק. החיילים והלוחמים שלנו, הדרג הטקטי בצבא הוא שהחזיר לנו את הביטחון והוא שיחזיר לנו את הגאווה, לא צמרת צה"ל וגם לא ההנהגה ולא אף אחד שמגבה מעצר של לוחמים. החיילים והלוחמים הם ורק הם, הם ורק הם ישיבו לנו את הכוח, את החוסן, את הגאווה הלאומית. תרימו ראש, עם ישראל היקר, אנחנו בנחלת אבותינו, שלנו היא, שלנו היא. שישוחררו החיילים, שלא ייגעו בחיילים. עם ישראל חי. איפה? אף? על הנוח'בות, חברים! איפה? הפרקליטות, כתב אישום אחד נגד הנוח'בות.